מי שחושב שהוא יכול לעזוב את ישראל ולתת לישראל להידרדר לאן שהיא עלולה להידרדר כי איפה שאנחנו לא נהיה ואנחנו רואים את זה, תראה אנחנו רואים דברים מדהימים על אנטישמיות באמת כאילו שאתה לא יכול להאמין ואתה גם מבין על מה זה יושב על איזה תיאוריות נבנו סביב הדבר הזה והנכונות לשקר במצח נחושה אני דן טנדלר ואתם צופים ומאזינים לפודקאסט בשביל ישראל ישראל נמצאת בנקודת זמן מכריעה בהיסטוריה שלה, צומת שבו אנחנו נדרשים לשינוי גדול, לחידוש. בכל פרק נפגוש אישיות ששינתה את המציאות בתחומה ושהשפיעה על כל החברה הישראלית. ויחד איתה נצא למסע להבין מה החזון שלה לישראל של אחרי שבעה באוקטובר ואיך מייצרים תוכנית עבודה חדשה לישראל. היום מתארחת אצלנו חברה היקרה אמי פלמור. שלום שלום. אהלן אמי. אז קודם כל קצת על אמי. אמי, לשעבר מנכ"לית משרד המשפטים וכיום יושבת ראש נט"ל, עמותה מדהימה שעוסקת בנפגעי טראומה על רקע לאומי. היא גם חברה במועצה המפקחת על מטא, שתחתיה כמובן נמצאים פייסבוק, אינסטגרם ווואטסאפ. אמי נולדה בירושלים, סבא שלה היה רב עיר. היא נושאת את שמן של שתי הסבתות שלה שנספו בשואה, אסתר ומיכל, ומתוך זה היא נקראת... מחלה זה מיכל, כן. מחpaper. סבתא רבא, לא נהיה בה... כן. אוקיי. Okay. Uh, אימא okay. uh, שלך, שושנה, ילידת רומניה, הייתה ילדה במחנה ריכוז טרנסניסטריה, אז הוא היה באוקראינה. נכון. אביה, אליעזר, זכרו לברכה, היה דיפלומט ישראלי, שירת בהרבה מדינות, באירופה, בדרום אמריקה, לכן חלק גדול מהילדות שלך העברת בחו"ל. בגיל 18 אמי חזרה כחיילת בודדה לישראל, למנת לשרת בצה"ל, למדה משפטים, עורכת דין, הייתה משך 24 שנים במגזר הציבורי, 14 שנים מנהלת מחלקת חנינות במשרד המשפטים, הייתה חברה בצוותים שעסקו בהחזרת שבויים, כולל בעסקת גלעד שליט, משנת 2014 ויותר מחמש שנים אמי הייתה מנכ"לית משרד המשפטים, <חל> בתקופתן של שתי שרות, בשני הצדדים השונים של המתרס הפוליטי, ציפי לבני ואיילת שקד ואפילו לתקופה ממש קצרה תחת השר, אבל ממש קצרה תחת השר <laughs> אמיר אוחנה. בשנת 2010 מונתה למועצה של מטה, ואמי, אנחנו נתחיל, ואנחנו פותחים עם כל שכחת אורח. שכחת אבל את הדבר הכי חשוב. נכון, ש... אני אימא של נמרוד ויובל. נכון, בוא. סליחה, המדהימים. זה מתחילים בדרך כלל. נכון, סליחה. אנחנו אז אמי פותחים עם כל אורח ואורחת בשאלון מיוחד, ואני אשמח שתעני באמת במשפט או בגלל מה שהולך בראש. מה תכונת האופי שהכי מאפיינת אותך? תושי <laughs> אוקיי, okay, למי את הכי מתגעגעת? לאבא שלי שנפטר לפני שנה וחצי. לאיזה ספר היית רוצה לחזור, או שאת אוהבת לחזור אליו? זה בדרך כלל ספרי שירה, כי זה משהו כזה שאפשר לחזור אליו מאוד ומה, בקלות, ויש שפטור. שירים באשדודית של סמי שלום שטרית, וואו. ממליצה בחום. יפה. שיר אהוב שמחזיר אותך לאיזה רגע מסוים? וואו, אין, אי אפשר לבחור שיר אחד. אי אפשר. אוקיי, okay, אנחנו נחזור לזה. Okay. Uh, מה המקום הכי אהוב עלייך בישראל? ירושלים כמובן. משהו בירושלים ספציפי? Uh, ללכת על חומות העיר עתיקה משער יפו עד yeah. להר הבית. זה היה טיול של ילדותי. ואת כל התיירים שהיו באים חברים מחול, מהשליחויות, היו ממנים אותי ללכת איתם, הייתי לוקחת אותם לשער יפו, עולים על החומה. ו... מדהים. Uh, טיול מדהים. Uh, מה את הכי אוהבת בישראל? את הישראלים. מה הכי מפריע לך בישראל? כאילו בשביל לצחוק אם הייתי אמורה להגיד הישראלים. נכון. אה, לא. אה, מה הכי מפריע לי? לא יודעת, מורכב, מורכב. אני לא יכולה להגיד שיש משהו שנורא נורא מפריע לי, כאילו כואבים לי מלא דברים שקורים פה, כואב לי. מה הכי כואב לך? אה, במילה? כנראה הכיתוב, הכיתוב שהוא עמוק. אוקיי, אנחנו ניגע בזה. אה, מה כן מחבר בינינו הישראלים? איזשהו שהוא uh, שריר של סולידריות, וואו. שהוא באמת מאפיין ישראלי, בטח מי שגר לא בארץ הרבה שנים יודע בעיניים לעשות את ההבחנה הזאת, וכאילו השמצנו את עצמנו שאנחנו כבר לא כאלה, שבעה באוקטובר הזכיר לנו שאנחנו כאלה. מאוד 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 מזדהה עם זה. איפה את תהיי בעוד עשר שנים מהיום? פה, Alive and Kicking, מה זאת אומרת? איפה אני אהיה? קודם כל בישראל. פעילה, עושה, כל תעשה? פעם. תעשה אני חושבת שזה תמיד יהיה תמהיל של דברים שקשורים לשירות הציבורי, לחברה הישראלית, <אז> לעשייה אגב, תוך כדי עבודה, צמיחה אישית, כלומר, גם כל מיני דברים שאני רוצה לעצמי, אני לא איזה יצור כזה שרק למען הזולת. אבל יש משהו בצורת חיים הזאת, שאני נולדתי לתוכה, ואני לא רואה את עצמי. והשאלה <אז> באמת האחרונה, איפה היית? בבוקר השבעה באוקטובר. וואו, אממ... לא התעוררתי מוקדם, בניגוד להרגלי. כן, הבת ההשיבת... שלי העירה אותי, הבת שלי שגרה ברמת גן עם הבן זוג שלה העירה אותי, ואני חושבת שהדבר הראשון שאני זוכרת זה שאני מדליקה את הטלוויזיה, ואני רואה מישהו על הדשא באיזה קיבוץ כנראה, כנראה בבארי, מדבר בערבית למיקרופון ולא ברור לי מה אני רואה. <אז> אני לא מצליחה להבין מה אני רואה, ואתה יודע, ומאז עוד הרבה דברים מוזרים בשבת הזאת, כלומר, מה שאפשר לתאר, <אז> זה מדהים שכל אחד... את ההתפכחות כן. האיטית, כלומר, כמה זמן לקח לי להבין שיש פה איזה משהו אה, מטורלל, לא דומה לשום דבר שאנחנו מכירים. כן, זה מדהים, כי כל אחד שאני שואל אותו אומר, תמונה אחרת, אה, לי זה הג'יפ הזה בשדרות, שזה לא נתפס, כן. אה, וכמובן השיחות לדני קושמרו. ש... <ש> אז אני רק אגיד, יש לי עוד שתי תמונות, תמונה mm -hmm. אחת זה את עכשיו uh, ברח לי השם שלו, mm -hmm. הבעל של רז והאבא של אביו, לא זוכרת את שמו, הוא היה הראשון שבעצם עלה לטלוויזיה ואמר, חטפו את אשתי ואת הבנות שלי, ואני כן אגיד, wow. אני, אני בתור uh, מי שהייתה בצוותי שחורשועים ונעדרים, אני זוכרת שהסתכלתי על זה ואמרתי, הוא הרי לא יראה אותם שוב לעולם. Wow. והדבר השלישי, זה ממש התמונה השלישית, זה נעמה כן. אה, לוי, ובשבילי היא כאילו, יש לי צממורת כשאני מדברת על זה, שגם שם לקח לי הרבה זמן להבין מה אני רואה. לא הבנתי. לא רק לך. לא ל... הבנתי. לא, הרבה. לא, לא הבנתי שאני רואה את מה שאני רואה. כן. <אם> אני לא מיוחדת, אני חושבת שאנחנו מיוחדים, כל אחד מאיתנו. אמי, מה את חושבת שהיא השתנה בישראל אחרי? שבעה באוקטובר. הרבה ישראלים או הבינו או נזכרו במשמעות של היותם יהודים זה באמת אני אומרת את זה בתור ילדה שלא גדלה בארץ וגדלתי גם בין קהילות וגם גדלתי חשופה לאנטישמיות וגם אני עובדת היום בגוף גלובלי ואני חווה את היהדות שלי בפנים כאלה ואחרות אני חושבת שהרבה ישראלים אני חושבת שבמוצאי שבת הייתה תחושה שאנחנו צריכים לברוח, מקום הזה מסוכן, הוא לעולם יהיה מסוכן, ומהר מאוד לברוח, אתה יודע, כאיזה משהו אינטואיטיבי כזה, של אתה חס על ילדיך, אתה שואל את עצמך מה יהיה, אבל מהר מאוד אתה מבין שהפוך על הפוך, זה מחזק את העובדה שזה המקום ואין בלתו, ופה, מפה נגזרות המון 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 שאלות, כלומר, מה עושים עם הדבר הזה. והשפה שלי... אני מאוד מסכים, מעולם לא הרגשתי כל כך יהודי כמו בשבת הזאת, כן. ואולי אחרי כמה ימים הבנתי שאני לא מרגיש יהודי, אני מרגיש ציוני. גם, אבל הראשוני ביותר זה היהודי, כי אני כן אגיד את זה בתור בת לניצולת שואה, ואימא שלי אדם מאוד מאוד עוצמתי ותמיד מאוד חיובי, וגם עם ידיעה כזאת של היא הצילה את עצמה בכל מיני מובנים, ועם הרבה מאוד גאווה בזהות. אני, אני לא חושבת שאי פעם הרגשתי כל כך פגיעה בתור יהודייה, כן המילה באנגלית vulnerable, okay. אף פעם לא חשבתי על עצמי כפגיעה. אף פעם אגב, זה דברים שקרו בחודשים האחרונים, לא ראיתי קריקטורה אנטישמית, והרגשתי השפלה, וראיתי איזושהי קריקטורה לאחרונה, של נחזה להיות אדם מן החמור, יושב כפוף ליד שולחן עם כיפה גדולה על הראש, ממש הרגשתי השפלה. בשנת 2024. בשנת 2024. ואני חושבת שיש הרבה שאלות שצריכות... רגע, אני רוצה שאלה על זה, כי אני, זה מאוד מעניין <coughs> אותי גם בתור בת לאימא שלך. הרבה מאוד אנשים, האמת שגם אני, באותו שבת הרגשנו שזה שואה. כן. שואה בצבע. <coughs> שואה עם עדויות בלייב, שמשודרות בלייב. הרגשתי מה זה חוסר אונים. יהודי, כמו שלמדנו עליו, כמו שקראנו עליו, ולראשונה הרגשתי את זה בעצמות שלי ובדם שלי. כן. והיה גם דיון האם זה נכון, האם נכון להשוות את התחושות אז לשואה. יש לי תשובה לזה. קודם כל, אימא שלי מקפידה להגיד, זה פוגרום. <laughs> גם לפני שהיא הגדירה את זה, אני לא ידעתי להגיד פוגרום, חד משמעית מהרגע הראשון לא אמרתי זה שואה. השואה, זה, אתה יודע, זה החוויה הזאת. של להיות שנים, אני מכירה את זה מהסיפור המשפחתי, כן? בתהליכים של רדיפה ואובדנים של עצמאות, רכוש וכן הלאה, ואז להיות משולח ולאבד לחלוטין שליטה על חייך ולהיות מורעב וחסר אונים וחסר תקווה כי אתה לא יודע אפילו למה תחזור, למה אפשר לחזור. זה לא דומה. אני כן אגיד בתור מי שהייתה חברה בצוות המשא ומתן לשחרור של גלעד שליט ובתור מי שהכינה בין השאר את תיקו של יחיא סינואר לתהליך השחרור הפורמלי. אגב, הבלגן שמדברים עליו כן, בימים האלה. כן, אני רוצה לשאול אותך על זה. כן, נדבר okay. על זה שנייה. האיש שהוא סדיסט ופסיכופט קיצוני, אני אומרת את זה בתור אדם שראה הרבה רוצחים, ראה בסוף הרבה מחבלים. חותמת על השחרור שלו. לא, אני חותמת, אבל אני מכינה את הטקסט לשר המשפטים ולנשיא המדינה. האיש הזה מכיר אותנו היטב. והוא הכניס כלי נשק חדש לשדה הקרב, אני חשוב לי להגיד את זה, אני אומרת את זה בכל הזדמנות שיש לי. הסיפור הזה של להקרין בזמן אמת, זה לא דבר מקרי הרי, לא לבוא עם מצלמות גוף ולא לעשות פייסבוק לייב בביתה של סבתא כדי שהבת תפתח ותראה את הסבתא מוצאת להורג וכל מיני סנאריואים שמתכתבים עם זיכרונות של יהודים. האיש הזה כיוון לחוסן של העם היהודי, בטח של הישראלים, כי גם אגב ערבים ישראלים גם הבינו שהם לא פטורים, כן? הם נרצחו נכנס. הרי בנובה והם נחטפו, נכנס. ובאותה אכזריות הם גם לא מוחזרים עד עצם היום הזה. הנשק החדש הזה הוא נשק שנועד לגרום לנו להיזכר בשואה, לדבר על השואה, להרגיש שואה, אבל זה היה פוגרום. ופוגרום זה משהו אחר, חד משמעית. ושואה... זה משהו שחייב שיהיה לו מימד של גודל זמן, התמשכות וכן הלאה, ואסור לנו, בעיניי זה ממש היה, בעיניי זה רגע של חולשה, לקרוא לדבר הזה שואה. זה מאוד היה אנוסי. אסון, וכנימי, לא, ברור, ברור. ברור, שזה... ברור, אבל לא השואה, בסדר? את יודעת שלא תכננתי לשאול אותך, אבל האם את חושבת שלימודי של השואה בישראל, של הילדים שלי, של הנכדים שלי, ראו לא אחרת כן. בעקבות 7 באוקטובר? <אם>... אני רוצה לקוות, אני גם מהאנשים האלה ולא נפתח את זה כי זה רק פותח את זה, אני מהאנשים האלה שמסתייגים מהמסעות לפולין כפי שהם ככה נעשים בא, באופן ההמוני שבו הם נעשים. יש לראות לי לראות. הרבה לקחים עבור עבורי ועבורנו, מה זה להיות העם היהודי של אחרי השואה, מה זה להיות בית לעם היהודי אחרי השואה, איך הוא צריך להיראות, גם בהינתן הזהות הדתית, גם בהינתן הערכים, גם בהינתן ההיסטוריה. כלומר בעיניי זה מקרין גם לשאלות של איך אנחנו אמורים להתנהג כשאנחנו הרוב כלפי מיעוטים ועוד כל מיני דברים אוקיי ואיך בעיניי חלק ניכר מהערכים הדמוקרטיים של מדינת ישראל הם נגזרת ישירה של היהדות, ויש פה איזה מין הפרדה כזאת, ולכאורה מאבק. זאת אומרת, רגע, רק שאני אבין, שאלתי, האם את חושבת שאנחנו, הילדים, אני חושב כן. שאתה ללמדו אחרת על השואה, את אומרת כן, אגב, לא בהכרח בהקשר של השבעה באוקטובר. נכון, כי באופן כללי הייתי רוצה שזה ישתנה. בהקשר של השבעה באוקטובר, אני רוצה להגיד שבשבעה באוקטובר בערב, כבר היו התארגנויות אזרחיות של היערכות, סיוע. שלוש מאות <laughs> אלף איש, לא, שלוש yeah, מאות אלף, אלף איש שנוהרים <laughs> כדי לאחוז בנשק ולצאת ל... لي... זה לא שואה חברים, אני דיברתי על זה דווקא עם אמא שלי לאחרונה, מה זה היה לחזור מהמחנה ריכוז לרומניה הקומוניסטית של אחרי המלחמה, מה חיכה לך? אגב גם מתוך הפרספקטיבה של הטיפול בבריאות הנפש, צריך, לא צריך, אחד על אחד, קבוצתי, יש מספיק וכן הלאה. אז אני יודעת להגיד, אלא המקרה הפרטי, שאימא שלי נכנה בחוסן יוצא דופן, וגם בסיפור ההצלה יש סיבות לחוסן הזה. היא זכתה להינצל גם היא ואחותה וגם ההורים שלה. ויש בדבר הזה מאוד מאוד... משהו מאוד מעצים, אבל צריך לזכור שהם חזרו לכלום ושום דבר. אף אחד לא שיקם אותם, אף אחד לא טיפל בהם, אף אחד לא התחשב בהם, אף אחד לא היה אכפת לו שהלאימו לסבא וסבתא שלי את הבית מרקחת, וממה הם מתחילים מחדש, זוג רוקחים, בשנות ה-40 לחייהם, כן. מתאוששים, כן, משנים במחנות, ולכן בואו רגע נזכיר לעצמנו מי אנחנו. זה מעניין שרק ניצולת שעה, שורדת שעה יכולה להגיד, כי תמיד אנחנו אומרים שאי אפשר להשוות את השואה בגלל המאגניטוד והעוצמה, כן, וההיקף, ואת אומרת... מה קרה אחרי השואה? אבל אני אספר לא לך מה. משהו קטן על, ה, על, ה, על הפוגרום שחזר אליי. אני מספרת איזה מין סיפור כזה, פשוט לא יצא לנו לדבר על זה, אז לא שמעת את זה, ממה זה איזה מן אנקדוטה כזאת שאני מספרת על... שנות ילדותי בבית ספר הגרון בקריית יובל בירושלים, כזה סביב תקופת המהפך, שפתאום היה איזה מין כזה נורא עיסוק בזהות המזרחית וכן הלאה, ואני הייתי ילדה כזאת שחזרה משליחות בנורבגיה, שתי צמות בלונדיניות, והמורה שלנו, שור אינאף, מלמדת אותנו על פרעות חמלניצקי, לדעתי הייתי בכיתה ה', ואז היא אומרת לילדים פתאום, תגידו ילדים, איך אתם חושבים שלנו, שאנחנו עם מזרחי במהותו, תסתכלו, לרובנו יש עיניים חומות איך נולדה לנו ילדה כמו אמי? דממה בכיתה, ואז היא אמרה, כי את סבתא של אמי אנסו הקוזאקי זאת הייתה דממה. כן, אני רוצה רגע להגיד שעד השבעה באוקטובר זה היה סיפור מצחיק, חמוד, שכולם צחקו, והיה כזה איזה מין סיפור כזה על ה... אוקיי? עכשיו, כמובן זה היה מאוד מביך, סבתא, זה אפילו לא סבתא רבא. אמרת משהו? כל הסבתות, הייתי בתשע עשר אתה יודע, כל הסבתות רצו מהר, ורק שלי חיכתה לקוזק, ובאמת גם לאימא שלי, יש עיניים מאוד מאוד בהירות, זה כאילו היה על הפרצוף אני אגיד שאגב אינטראקציות שלי עם אנשים בחו"ל וגם העיסוק הזה כל הזמן בהכחשת השבעה באוקטובר ובהכחשת בוודאי הפגיעות המיניות נזכרתי פתאום בסיפור הזה וכמובן גם תחזרו לפולין כן יש במסגרת כל הדברים שמתיחים ביהודים שגם זה חסר תקדים מעולם לא היה אירוע שתועד כל כך מעולם לא היה פוגרור לא לא שתועד זה, שתועד זה באמת כל כך, לא זה כל כך הוכחש זה מטורף ולקחתי את זה לסיפור האישי ובאיזה לילה חסר שינה אמרתי, אני מתה לראות מה כתוב על חמלניצקי בוויקיפדיה, בעברית ובאנגלית. האם לפחות זה מתועד, או אולי מישהו כבר עכשיו גם מכחיש שהיה בזמנו פוגרום ושאנסו את הנשים היהודיות, ולכן אל תגידו לי לחזור לפולין, כי אני יהודייה, ואני לא נראית אינדיג'ינוס, פשוט, כי את מה שקרה עכשיו בעצם עשו לנו כבר mm -hmm. לפני הרבה דורות. אני אשאיר את המאזינים שלנו עם איזה משימה קטנה, ללכת לוויקיפדיה. ולהשוות בין העברית לאנגלית. ולהשוות בין העברית לאנגלית. אגב, עם אמא שלך דיברת... אבל דיבר. זה פוגרום, וזה פוגרום, ו... ועם אמא שלך דיברת על נקמה? <דיבר> על הרס? זה גם, וואו, זה מדהים הסיפור הזה. תסבירי רגע. <ע> <ע> זה העסיק אותי גם, אגב, כל מיני הכללות שיש ברשתות. אני הרי... אנחנו עוסקים בסוגיות האלה, בסוגיות של מה מותר, להכליל או לא להכליל, ונגד מי, מה זה... מה זה דמות שהיא מוגנת, protected characteristic, כן, לא רוצה פה כן. להיכנס לשיעור, ויש גם עיסוק בסוגיות של זהות לאומית. ולא יודעת באיזה שיחה עם אמא שלי פתאום היא אמרה איזה משהו כזה, לא כל הגרמנים הם נאצים, כן. אבל באיזה טבעיות שלא קשורה בכלל לאיזה מקום של סלחתי או לא סלחתי, כן, אלא, אלא לאדם האינטלקטואל, והמציאותי שהיא, אגב כמובן 70 שנה אחרי, כן בלי להתכחש לזה שכל אינטראקציה שלנו היום עם אנשים שבאים מתרבות שהאנטישמיות הייתה טבועה בה כל כך או שהנאציזם היה טבוע בה, צריך לצאת מתוך הנחה שלפעמים זה חזק מאיתנו, אני אגיד את זה בתור מי שהתעסקה מאוד במיגור הגזענות נגד יוצאי אתיופיה והתעסקתי בסוגיה בכלל מה זה גזענות ומה זה מיקרו אגרסיות וכן הלאה אנחנו לפעמים לא מודעים לזה, שאני מסתכלת עליך במבט אחד, אני מנתחת אותך ושופטת אותך על פי הרבה מאוד חוויות ופרמטרים ורקע תרבותי שקשורים לדבר הזה. כולל אגב הנחת העבודה כשאני באה בחברתם של אנשים בחו"ל, שמניחים שאני חכמה מאוד, מתוחכמת מאוד, בגלל שאני ישראלית, בגלל שאני יהודייה, כן. לא בגלל שפתחתי את הפה. ואמרתי משהו. ואני חוזר לשאלה על אימא שלך, כן. על הרצון של שורדי השואה לנקמה, או בכלל, הרצון לא שלה... לא שמעתי את אנחנו... אימא שלי נוקמת. אגב, הדבר הכי נקמני שאימא שלי עשתה, זה שכשנסעתי פעם ראשונה לברלין, אגב, רק בתור מנכ"לית משרד המשפטים, לא יצא לי לפני, היא אמרה לי, כשאני הייתי בברלין, הלכתי לאיזה פאב, שמשום מה היא ידעה שהיטלר פעם ישב בו, ושתיתי שם בירה, ואמרתי לו, תראה, איפה אני ואיפה אתה. <laughs> זה נקמות על השושנה. אבא שלי היה טיפוס יותר נקמן, אבל... ואחר לא. כך, אני אעשה את זה מעבר מאוד חד, אבל כן. אחר כך את uh, בראש uh, uh, מחלקת כן. אחת מינות, ושיש עסקת <laughs> שליט, אתם אשכרה צריכים לשחרר, נכון. כמה שם אלף מחבלים, הזכרתי צינואר, ואת רואה את התיק שלו, זאת אומרת, והרבה מבינה, תיקים אחרים. מבינה בזמן אמת שמדובר ברוצחים נוראים. נכון. היית עושה משהו אחר עכשיו? קודם כל, צריך רגע להגיד גם אגב מה שאנחנו שומעים בימים האחרונים, שהתהליך הזה, קודם כל תהליך שנמשך חמש שנים, הוא תהליך שכל הזמן כל הזמן ישבו בחדר לפחות uh, חמישה ארגונים שונים השבק על הפרספקטיבות שבאס. שלו השב"ס על הפרספקטיבות שלו ועל המודיעין שלו אגב המודיעין שלהם לא, לפעמים הוא לא משהו נוכרן uh, הפרקליטות הצבאית בדברים שרלוונטיים כי הם העמידו לדין uh, מערכת המשפט האזרחית על ההקשרים שלו uh, והייעוץ המשפטי לממשלה מחלקת הבג"צים וכן הלאה ומשטרת ישראל אוקיי okay? כלומר, זה תמיד אינטגרציה, והאינטגרציה הזאת מובאת כפי שהיא לראש הממשלה, לקבינט, או לצוות שרים שעוסק בדבר הזה. זה אף פעם לא בדרג של הפקידות. זאת אומרת, זו החטאה של הדרג המדיני. והפקידות, אני אתן לך דוגמה מאוד מאוד, אוקיי? שב"כ יכול להגיד על מישהו ששפוט למאסר עולם, שהוא לא מסוכן, הוא אחד מתוך חוליה של חמישה, וגם קיבל מאסר עולם, אבל... ברמת המסוכנות מודיעין שיש עליו מנהיגות לא יודעת מה סמל הוא לא מסוכן אני יכולה להגיד שאני מעדיפה לשחרר אדם שיושב כבר 22 שנים מתוך ה-23 גם אם הוא נחשב לאולי יותר מסוכן כי ממילא נשארה רק שנה אחת ולשחרר אדם שנדון למאסר עולם שעדיין לא נקצב ומאסר עולם הוטל עליו רק לפני חמש שנים יש לזה המון השפעות אגב, כולל על המסוכנות העתידית oh. של האחרים. עכשיו, אני מסתכלת על זה בעיניים שלי, אני מסתכלת על זה גם בעיניים של קורבנות העבירה, שמחלקת חנינות הייתה הגוף היחיד שהיה בקשר איתם, וזה באמת פרספקטיבות, ויגיד לך התובע הצבאי, זה עושה לי בעיה, כי אני עדיין מנהל את התיק נגד עוד סייען, ואם עכשיו הם ישוחררו, לא יהיה לי קייס, ל, אני לא יודעת מה, לעונש שאני רוצה לבקש. Okay. כלומר, אבל רגע מיוצא, אתה יודע עד, עד מה, אני אשאל את זה אחרת, ואני אהיה מאוד מאוד בוטה. אני חושב ששבעה באוקטובר זה קו פרשת מים בהיסטוריה הציונית. נכון. אני חושב שאנחנו, שעוד עשרים, שלושים שנה אנחנו נבין שהייתה לפני והייתה אחרי. כן. אני חושב שיש לנו המון המון צמתים עכשיו, והמון דילמות, ואחת מהן זה הנושא של נקמה, ובצדק, גם אני מרגיש את זה. יש כן. לך רצון לנקום את הדבר הנוראי, ש... את הפוגרום הזה שאנחנו חזינו. כן. ומצד שני, ואת הזכרת את האלימות של השואה, ומה השואה. כן. צריכה להנחיל לילדי ישראל, האם אנחנו בסוף היהודי הקורבן? לא, זה ברור שלא. או שאנחנו מכאן צריכים לסנוואר? אני אענה לך, אני אענה לך. מבינה את השאלה? כן, כן, לגמרי מבינה, אני אגיד הרגע משהו על נקמה. זה שאני חושבת שצריך לירות בסינואר. כן? זה כלומר לחסל אותו. אני לא מלא על דתי שצריך לעצור אותו. או נגיד כמו אייכמן להביא אותו למשפט, לא. חד וחלק. כן. זה לא מונע מנקמה. זה מונע מזה שזה המענה שזה צדק. היחיד, כן, בתור מי שכאילו אני יודעת שצדק זה דבר קשה להשגה, זה לא צדק אפילו, כלומר זה המענה הקונקרטי להפחית את הסיכון שהאיש הזה ממשיך להקרין, אגב לא כי אין לו תחליף, אבל כן כי יש ערך לזה שהוא יחוסל, שישראל תראה, שהיא יודעת להגיע לכל אחד שאם זה לא זה, זה לפחות לחיות כמו נסראללה בחור במשך שנים. אגב, זה לא מספיק, כי זה לא מרפא את ידיו. זאת אומרת, מס... בטוח שצריך לחסל את הסינואר הבא. בוא אבל... נאמר, אני צריכה להשפיע על המוטיבציה להיות הסינואר הבא. אני חושבת, ואני אומרת את זה עם כל המורכבות של נקודות המבט שלי על מה שקורה בעזה, שאת הדבר הראשוני הזה שבא ואומר, חייב להיות מענה נחרץ. לאירוע כל כך קיצוני. אנחנו לא יכולים לדבר את זה בשפה אה, שהיא לא שפת המלחמה העתיקה. כן. שפת המלחמה העתיקה הייתה אומרת, אה, הבא להורגך, השכם להורגו, כן? וחבל שלא השכמנו, תרתי משמע. לגמרי. אה, להורגם, אבל אויב כזה שהוא גם לא, הוא לא דומה לשום דבר. הוא לא דומה לשום דבר. זה כן. באמת, אה, אז זה לא במובן של נקמה פר סה, אגב כאדם פרטי ויש לי אנשים שאני כזה רוצה שהם עוד ילמדו לקח והם כן. יראו והם אסורה לי או לילד שלי או למשהו ואני רוצה שהחיים אה, יוכיחו להם, כן? כן? יחזירו להם, אני לא פטורה מזה, אבל כעם קודם כל חשוב לי שנבין ונבהיר שזה לא בא מהמקום החייתי, זה בא כי ככה אין, אין דרך אגב, אולי בשלבים מתקדמים יותר, אגב, אני לא גנרל, אז אני לא יודעת כן. איך מנהלים מלחמה, ואיך מנהלים הרתעה, ואיך מתגברים על הסיכון, אבל ברגע הראשוני, ברור שזה להשיג אותם, להחזיר חטופים, ולהפגין שאת... כוח. את יודעת, יש המון ביקורת, לא יודע ביקורת, אבל המון שיח, על יהדות אירופה בשנות השלושים, כן, שבעצם איך היא לא קמה וראתה את הנולד, קמה כן. ועזבה. וברחה, כן. ו... שמעתי את זה. אני רוצה דווקא לשאול אותך, שאלה שלא נעים לשאול, אבל אני רוצה להעלות אותה, כי אני בטח בשבועות האחרונים שומע ומכיר הרבה ישראלים שאומרים את זה לעצמם. כן. והרבה ישראלים עוזבים בשקט את ישראל, או שאומרים... אני שמחה מה... שאתה שואל, כי יש לי תשובה על הדבר הזה. לעוד חצי הרבה. שנה כן. לא יקרה משהו, אנחנו נקום וללכת. כן. מה... יש לי תשובה ממש ואת מנומקת. ואת יודעת מה, יש לי על זה משהו? אני חושב שמהשיחות שלי איתך... במובן מסוים, תקני אותי אם אני תראה, אני פה אומר, אני חושב שאימא שלך גם קצת הכינה אותך, תמיד לרגע הזה, שאת צריכה להיות מוכנה לקום וללכת. לקום וללכת? לא. אימא שלי הכינה אותי לשרוד לבד ביער, זה המשפט ששמעת אותי אומרת, מאוד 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 לא מפונקת, תושייה, זו המילה, זו מילה בצרפתית שהשתמשתי בה פעם כדי להסביר את זה, דברו יארד, אחת שמסתדרת, אחת שלא משנה מה קורה, היא תפתור את המצב. חד משמעית חד משמעית לא לזוז מפה ואני אסביר למה מי שחושב שהוא יכול לעזוב את ישראל ולתת לישראל להידרדר לאן שהיא עלולה להידרדר ושהדבר הזה לא ירדוף אותו לא רק כמצפון ירדוף אותו כי איפה שאנחנו לא נהיה ואנחנו רואים את זה תראה אנחנו רואים דברים מדהימים על אנטישמיות באמת כאילו שאתה לא יכול להאמין כן אצל אינטלקטואלים אתה יודע כאילו כביכול חשבנו תמיד שאנטישמיות זה הימנים הקיצוניים הלאומנים אוקיי הלאפן והwhite supremacist כשאתה רואה היום את הרבדים העמוקים של האנטישמיות ואתה גם מבין על מה זה יושב, על איזה תיאוריות נבנו סביב הדבר הזה, והנכונות לשקר במצח נחושה, כן? אני גם, אגב ציונות, הלכתי וחידשתי מחדש את השליטה שלי בסיפור, אפילו הדבר הבסיסי הזה של להשתמש במושג stolen land היסטורית, ולא לדבר על זה שקרקעות נרכשו, לא מדברת כרגע על הדיון, על מה קורה בשטחים ו... התנחלויות, <חשית> מאחזים וכן הלאה. מדברת על הדברים הכי יסודיים. אבל את אומרת של... זה יפה, את אומרת זה ירדוף. זה ירדוף, אי אפשר יהיה להשתחרר מזה. ירדוף לא במובן שמצפוני יציק ל... לי בלילה, אלא שהדבר הזה ימשיך להקרין עלינו. אנחנו רואים איך הדבר הזה מקרין היום על עליית האנטישמיות, איך הדבר הזה ייוחס לעליינות היהודית, לדת, לערכים של, של היהדות המעוותים בהקשר הזה. ולא אתה, לא אנחנו ולא ילדינו, לא אה, ייפטרו מהדבר הזה, אני אפילו לא רוצה להגיד כי זה רחוק מדי. אה, ראו חוקי נירנברג, כן, שהלכו דורות אחורנית, כל גרגר של יהדות הפך להיות אה, מספיק כדי אה, לרדוף אותך, מהותית אני אומרת, כלומר, להיות אה, אזרח ישראלי לשעבר אגב, אני חושבת שהרוב לא יהפכו ללשעבר, הם יהפכו לעוד משהו, כלומר, זה לא שברמה המיידית תימחק הזהות. זה זו היניות של דור או שניים, אבל אני... אני לא חושבת שזה... אני, אני באמת, אני אומרת את זה בצער, במובן של מה זה אומר להיות יהודי. כי אני מצטערת שאנחנו בעולם של 2024, עדיין אנשים לכאורה נאורים, הם כל כך כל כך גזענים במקום הכי עמוק. וזה גם כבר לא בגלל שהם חושבים שצלבנו את ישו, כלומר זה כבר פשוט טבוע בשנאות על גבי שנאות. ובורות. ובורות, ובהצלחה של צד אחר שהצליח להפוך את הקערה על פיה, להפוך אותנו רק למעוולים, לא לקורבנות בשום הקשר. באמת, דברים... אני חייב רגע לצור... כן, סליחה. להכניס את הזווית שיט. ה... הפתעת אותי מאוד עם התשובה. אני פשוט עדיין חושב, בתור אחד שגידל ילדים בארצות הברית, ש... ישראל זה עדיין המקום הכי טוב לגדל בו ילדים, כי בסוף אתה יכול לעשות את הכל, ואתה יכול לייצר חיים שקטים, וממון כן. ירוק, ושקט, ואין פילים, אבל בסוף, לדעתי, חלק מנקוט כן. החיים שלך זה משמעות. נכון. ואין מקום בעולם, שיש בו, אמרת סולידריות קודם, שיש בו משמעות וסולידריות וקהילה כמו מדינת ישראל. נכון. ולכן אני באמת חושב שזה המקום הכי טוב. לגדל את הילדים ואת הנכדים שלנו, כדי שהם יגדלו להיות אנשים אז טובים. אז אני רגע אגיד על פערי הגילאים בינינו, שכמובן לא ניכרים. הילדים בשביל. שלי כבר בגיל שהם עושים מילואים. Mm -hmm. אני כבר הולכתי את הבן שלי, שחשבתי שהוא האדם הכי ענוג על פני האדמה ללשכת גיוס ושירות קרבי. זה באמת נחווה כמו עקדת יצחק. Mm -hmm. זה היה כבר לפני הרבה שנים, הוא בן 32 כבר, נמרוד. וזאת שאלה הרבה יותר מורכבת בהקשר הזה. כלומר, היום אתה רואה את הילדים ואתה כן שואל את עצמך בכל זאת מה הם משלמים על לחיות פה. ברגע שהתשלום הוא בימי מילואים, אני אגיד למרות שעשה פה סדר היום דוקטורט בקיימברידג' על פוסט טראומה, בא לפה לעשות מילואים היה פה שלושה וחצי חודשים. בן הזוג של הבת שלי, שכבר מקבל צו שלישי השנה, הוא קצין בהנדסה קרבית במילואים, הוא היה בעזה הוא היה בצפון ו... לא נתפס, זה לא דוברים אמרו לא שלא נתפס, ש... לא חסרים חיילים. לא, זאת שאלה נורא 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 מורכבת ו... ומעוררת הרבה מאוד תרעומת ושאלות ואין שום תגמול, אפילו לא תיאורטי, שיכול לתת מענה לפער בין אלה לבין כל האחרים, גם החילונים אגב, שיכלו ללכת לקרבי ולא הולכים לקרבי וכן הלאה, בוודאי ובוודאי אלה שלא משרתים. ואין עדיין לחיילי מילואים שום מעמד בעיניי הם צריכים להיות במעמד הכי גבוה במדינת ישראל ולקבל את כל ההטבה. אין, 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 אי אפשר לתרגם את זה באמת לצרכים. תראה, קודם כל ללילות ללא שינה, בסדר? של הבת שלי, שמבחינתה כל יום, כל יום, כל יום היא יכלה לקבל את המשורה וכל יום היא הייתה צריכה לראות הלוויה ואישה צעירה אחרת בגילה שמספידה את בן הזוג שלה. אין שום תגמול לדבר הזה, שום תגמול, גם כשהוא חוזר. שום דבר, שום דבר שאתה יכול לתת לה, שהיא תגיד, אה, ah, אוקיי, זה, זה בסדר, זה לא נורא שעברתי את זה. או שעברנו את זה, או שזה נמצא בתוך הקשר בינינו. או ששנינו עכשיו נמצאים עם המסע הזה, בסדר? ובוודאי כשזה ממשיך, ובוודאי כשגם אין שום דבר שהמדינה יודעת באופן אמיתי, לתת. זה מעט אותה שאלות בהקשר הזה. כן. ובעצם ב-7 באוקטובר את מוצאת את עצמך כיושב ראש נט"ל. נכון. הזכרת שהבן שלך עושה דוקטורט בפוסט-טראומה. נכון. אה, האם את חושבת שאנחנו מדינה בטראומה? דעתי לא יותר טובה מכל אחד אחר, ברור, אי, ברור, בוא נסתכל מסביב. ומה זה אומר? מה זה אומר? אה, תראה, קודם כל נגיד על זה רגע מילה ברצינות, כי נטל קמה לפני 26 שנה, אגב, היא קמה על ידי יהודי רקנטי כלקח ממלחמת יום כיפור, ולקח להם 25 שנה, לה וליוסי הדר שבזמנו הקים את זה יחד איתה. להיות מסוגלים להבין שצריך לגעת בדבר הזה, ולגעת ב, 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 בזה שמותר להיות חייל לוחם אמיץ, ולהיות בפוסט טראומה, ומותר להיות אה, איש מד"א שרץ לפיגוע ולהיות בפוסט טראומה, ולהיות אה, סתם ירושלמי, ולפחד לעלות על קו 18, כי הוא התפוצץ כבר יותר מדי פעמים. Mm -hmm. יש לזה משמעות, ואנחנו נראה את זה בשנים הקרובות, קודם כל בשחיקה של הרבה מאוד אה, תשתיות במדינת ישראל, תשתיות אנושיות, גרחה, תשתיות. תשתיות אנושיות, כן. אנשי הרפואה, שנחשפו למראות איומים ונוראים ו... וצריכים להמשיך לתפקד וצריכים להמשיך... גם לתפקד, גם לראות, גם לפחד על ילד או על בן זוג או על בת זוג שנמצאים בשירות, בוא. גם להתמודד עם אלף משברים. החיילים <חיילים> פוסט טראומה כמובן. החיילים והמשפחות שלהם שצריכות לתמוך בהם, מקומות העבודה שיצטרכו להתמודד, מורים שצריכים להתמודד עם ילדים אחרי שנים של קורונה ועכשיו מפונים עשרות אלפים וכל המעגלים של הדבר הזה. והשאלות איזה מענים יינתנו לדברים האלה כלומר איך אתה כמדינה יודע לתת מעטפות כאלה ואחרות לבנות מנהיגות שהיא קהילתית משפחתית לא הכל אני אגיד על משהו מקסים בעיניי שנטל הצליחה לעשות שנים רצינו אה, להנגיש את הטיפול גם אה, לחיילים דרוזים וזה היה מאוד קשה סטיגמה על טיפול באופן כללי ופוסט טראומה וכן הלאה פעם ראשונה שנטל הצליחה להקים קבוצות של סבתות בחברה הדרוזית מתוך הבנה של לתת את הכלים, לייצר שיח, לייצר מודעות, זאת הדרך לייצר תמיכה וסוכני שינוי או כן, סיוע. מגוזרים גם. כן, כן, בצורה, אתה יודע, כל אחד ומה שמתאים לו, לא כל אחד רוצה לשבת בחדר, או כן. אני אגיד בקיצוני, לקחת תרופה פסיכיאטרית, שרבים מאיתנו כן. יודעים שזה המענה המעולה להרבה מאוד דברים, ועדיין זה סטיגמטי. אז השאלה, איפה המדינה תדע לתת את המענים האלה? אתה יודע לשים לב שאנשים מתפוררים, כן. אגב, כולל בשירות הצבאי, כולל בשירות, ה... בשירות המשטרה. כלומר, זה, זה דברים שאתה פשוט תקום יום אחד בבוקר, כמו שכבר דיברנו על זה לפני השבעה בינואר. האם פשוט. יש מספיק מורים? <אח> האם יש מספיק עובדים סוציאליים בגופי הרווחה השונים? וכן הלאה. חד משמעית, אתגר. ב... עולם אחר, את כבר כמה היית? 24 שנים? בשירות כן. בשירות הציבורי, התעסקת המון, ב, הייתי אומר, בביצור הדמוקרטיה בישראל. הרמתי ב... גבות כי אני מגדירה את זה אחרת, אוקיי. אבל בעיניי, מי כן. שהייתה מנכ"לית משרד המשפטים, אני יודע מה עשית כן. שם, התעסקת בביצור שלטון החוק. איך, בטח היום, כשאנחנו רואים תמונה מאוד רחבה, מדינה יכולה להיות גם יהודית וגם דמוקרטית. בואו נתחיל רגע שני צעדים אחורנית. כשנכנסתי לתפקיד, אגב, ביצור שלטון החוק, אתה מבין, אנחנו כבר באיזה תודעה כל כך... מגננתית. לא, כן, מגננתית. אז אני רוצה רגע להגיד ש... אה, אני בדרך כלל מדברת ונואמת וזה בלי נייר, אבל בכל זאת זה היה מאוד מרגש, ורציתי להגיד דברים שקולים ומשמעותיים, וגם רציתי להאחז באיזושהי אמירה שתשקף. את מה שאני רוצה לעשות, את האופן שבו אני מסתכלת על משרד המשפטים, עוד פעם בתפקיד המנכ״ל, יש שר, יש יועץ משפטי לממשלה, יש הרבה מן יחידות על משרד המשפטים. והמשפט שבחרתי הוא משפט של ניוטון, שאומר שאנשים בונים יותר מדי חומות ופחות מדי גשרים, ואני באתי לבנות גשרים. עכשיו להגיד את זה בסלאח א זה פחות או יותר, כאילו, ותאמין אם הוא סף אחד, לא, זרק רק על מה זאת אומרת? אנחנו שומרי סף. על חומותיי איך הפקדתי שומרים, כי אנחנו תמיד שרים את זה ביום ירושלים, וזה בואו. כזה מתרגשים כל משרתי הציבור. אז הביצור באמת הפך להיות, כי פתאום שלטון החוק לא הפך להיות הדבר הבסיסי הזה, ששומר עלינו, שאנחנו רוצים אותו. אנחנו רוצים לחיות במקום שבו אי אפשר לעצור אותנו סתם, שאם עוצרים אותנו, אחד הדברים הכי נפלאים ומרגשים שיש במדינת ישראל, שאין בכל מדינה דמוקרטית, יש סנגוריה ציבורית, בחינם, mm -hmm. למנעד עצום של... אנשים שצריכים את זה לאו דווקא עניים מרודים אבל לפעמים לא מסוגלים באמת להגן על עצמם ויש לך מערכת משפט הרבה יותר מאוזנת בזכות הסנגוריה אני עוד הייתי פרקליטה כשלא הייתה סנגוריה ציבורית ואני זוכרת את זה זוכרת שפערי הכוחות היו שמיים וארץ והיום זה לא ככה אז קודם כל בוא רגע נשים את הדבר הזה על השולחן לכן גם אמרתי אני הייתי עסוקה בביצור לא הייתי עסוקה בחיזוק פיתוח הנגשה טיוב שלטון החוק, אוקיי? Okay. Okay? נורא חשוב ההבדל הזה. הביצור נהיה, כי פתאום זה נהיה משהו שצריך לתקוף אותו. ואיך את רואה את המצב עדי? עכשיו? עכשיו, האם המצב... האם נדרש לבצר את זה uh, uh, החוק? ברור שכן. אני אגיד יותר מזה, שהאלמנט הזה שיש בישראל בכלל תקנות שעת חירום, אני רגע לוקחת אותנו, מדינת ישראל מיום היוולדה, היא השאירה את התקנות שעת חירום של הבריטים ולא באמת נפטרה מהן ותמיד יש על כזה מין דיונים נורא נורא מקצועיים אני לא ארדים אותך ואת מי שמאזין לנו mm -hmm. אבל יש איזו תפיסה כזאת של חירום ויש תפיסה כזאת של ביטחון ותחת הדברים האלה מותר המון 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 דברים האם כבר הטמנו תרבות האם מדינה בת 75 שגם נמצאת כל הזמן תחת האתגרים הביטחוניים האלה שמאפשרים לה לעגל פינות בוא נאמר Uh, צריך עדיין לעבוד <חש> בדבר תחושה הזה. של זמניות. Uh, ש... יש עדיין תחושה שאנחנו הריות. עוד לומדים, <חש> אנחנו עוד לומדים. אבל עכשיו אני אקח אותך לשאלה הראשונית ראשונית <חש> שלך. אני לפני השבעה באוקטובר, אל מול כל מה שקרה בשנה שקדמה לזה, אמרתי בהרבה מאוד מובנים, אנחנו חזרנו ל-48 או ל-47, ואנחנו בריסטארט. אנחנו אמורים, יש לנו הזדמנות לדור שלנו, רגע להבין שחסרים לנו דברים בסיסיים, אני אגיד הסלוגן שהכי ריגש אותי בשנה הזאת זה נאמנים למגילת העצמאות, אני אוהבת את מגילת העצמאות, אני ציטטתי אותה בפתח הדוח שכתבתי על מיגור הגזענות נגד יוצאי אתיופיה, זה בעיניי טקסט מכונן, לא אני האדם שיגיד לך האם זאת חוקה, זה לא חוקה אבל היה שם איזה משהו של בריאה ושל מחשבה איך, איך נתקדם מפה הלאה, כול, כולל כל הסיפור היהודי, אגב יהודית ודמוקרטית, כלומר כן, העם שאחרי אלפיים שנות גלות, לא באנו והחלטנו לברום מדינה, אלא אלפיים שנות גלות, בתוקף ורז... וז... וזכות היסטורית, ורדיפה, והרצון להיות במקום שבו נוכל לקיים פולחן, ושפה, ותרבות, גם את זה אתה רוצה לילדים שלך. נכון. אז הדברים האלה הם שלובים אחד בשני, ויש והם... סימן שאלה עכשיו, על הכל. כלומר, גם חוסר היכולת של המון ישראלים לא... לאהוב את ה... יהדות שלהם שהיינו מתייחסים אליה כאל איזה דבר אקזוטי מרתק ומעניין אילו היינו באים לבקר אותה כן. אה, אה, בירידה מאיזה מטוס שלקח לנו אה, חודשים לתכנן וכל הדברים האלה פה נתפסים הפכו להיות אגב גם בגלל הממסד הדתי וגם בגלל דברים אחרים אבל גם בגלל איזשהו ניכור שהתפתח כן. וזה לברוע מחדש זה גם להתחבר מחדש לדברים האלה ולהבין את הקשר. אבל עכשיו אומרת, בוא נחזור, אנחנו חוזרים ל-48, כן. זה לא בהיבט של מלחמת הקוממיות, מלחמה שבאמת זה היה מעטים מול רבים וסכנה קיומית למדינת ישראל, כן. זה בהיבט ה... בואו נברוא, בוא, בוא, בוא נמציא את הדבר הזה כן. מחדש, ושיתאים למה שאנחנו צריכים עכשיו. אה, כן, וגם בואו נצפה מכל אחד להשתתף במלאכת הבריאה הזאת. כי אני חושבת שמה שראינו בשבעה באוקטובר, וזה באמת משותף לכולם, זה חוצה מגזרים וזה, כן. זה העובדה שכל אדם שהיו לו עיסוקים עד לאותו יום, אולי אני מגזימה כל, כל אדם, לא כל, אבל רבים מאוד, פתאום התחילו לעשות המון דברים חדשים, כי צריך היה לעשות. פתאום כן? הייתה משימה משותפת. כי באו לעזור, כן, כי באו לעזור. כן. אני נהייתי מומחית להקמת חדרי כביסה למפונים, מי כן. ידע? כן, האמת כן. שכביסה זה, כן, פורטה במשפחתנו, אבל <laughs> אתה מבין, כלומר, זה נהיה פתאום איזה משהו שכל אחד הבין שהוא רוצה לעשות משהו. אנשים עמדו ועשו סנדוויצ'ים. אנשים הלכו והביאו קסדות, אבל באמת, הם לא עשו את זה דקה לפני. ובעיניי דווקא את הדברים... את מרגישה הפ... שזה הולך לאיבוד? את מרגישה שהסנטימנט לא. הזה... לא. לא, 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 לא. זה לא שאלה שהולך אה, לאיבוד. אני רגע אגיד, אני אגיד שבבחירה שלי ובחינוך שלי, שאני מייחסת אותו אגב לערכים יהודיים, זה מין דרך חיים כזאת, זאת אתה תמיד אמור לעשות גם דברים בהתנדבות, גם דברים למען הזולת, קטנים מאוד, בינוניים, יש לך הזדמנות גדולים, אחלה. אגב, לאו דווקא בתרומה של כסף, שזה המעשר היהודי, אלא בכלל בעשייה, במעורבות. שנינו יודעים, אני מכירה את הפעילות שלך המדהימה ב-Place.il, שזה כנראה פונקציה גם של לשים את הכסף כדי שזה יתחיל, אבל שמת קודם כל את ההון החברתי שלך. את היכולת שלך להביא אנשים הכי חשובים, הכי משפיעים בעולמות הטק ולהגיד להם בואו נפעל ביחד. זה דברים שאתה לא קונה בכסף. <אח> אתה קונה בנכונות שלך להיות מעורב, לעשות, לעמוד בפרונט, לספוג אולי אה, כישלונות או טענות או אי נעימות או לא כיפה. <אח> זה לא מגניב, כאילו, זה לא בהכרח לא ב של המגניבות. אז הנכונות הזאת להבין, קודם כל להסתכל כל אחד על עצמו ולהגיד מה אני יכול לתרום כדי לפתור בעיות, לתקן, לעשות, לפעול, עשייה, כן, ומעורבות, כל אחד על פי דרכו. הזכרנו בעצם, השבעה באוקטובר מגיע אחרי שנה כמובן של כיתוב ויכוח ענק על הרפורמה. הרבה שנים של חוסר יציבות פוליטית ושיא... של משבר סביב הרפורמה. אבל אני רוצה אפשר לקחת את זה בכיוון אחר לגמרי, כן. כי המון המון דיברו על הסכנות של הרפורמה המשפטית, ואיך כן. היא בעצם תמוטט את הפרדת הרשויות, ושלטון החוק וכל זה, והתחושה שלי שלפעמים ישר אנשים, וגם אני חטאתי בזה אני מודה, כן. ישר באים ואומרים לא, וזה לא, ואני נגד זה, ולא הגיבו נכון. שאתם תיגעו בתפקיד של היועמ"שית, רק לא לגעת בה, כן. ופתאום ואני רוצה להגיד, דווקא אחרי השבעה באוקטובר, שדעתי אחד הלקחים זה mm -hmm. צניעות. Okay. ואני מנסה, אני לא תמיד מצליח, אבל אם אתה מנסה לקחת את זה לעצמי, גם זה ענווה, אנחנו לא יודעים הכל, ולפעמים okay. לא כל הצדק אצלנו. נכון. והאם את חושבת שיש חלקים ברפורמה המשפטית הזאת שהם כן דרושים? האם את חושבת שיש דברים שכן... אם נגיד את זה אחרת, אם את עכשיו, יריב okay. לוין, ואת צריכה עכשיו להנדס את הרפורמה שצריך לעשות okay. את המשפט, איך היא צריכה להיראות? התשובה בגדול, השאלה שלך היא כן, אני כאילו רוצה פשוט לאתגר אותך לתוך השיחה okay. הזאת. למה אגב משהו שקרה אתמול, שהוא כאילו אינדיקטיבי לתשובה שהייתי רוצה לתת, שהיא קצת לא בכותרות, אלא דווקא בקונקרטי. אתה יודע מי זאת עופרה ברכה? לא. Oh, איזה כיף, פחדתי שאתה יודע, <ארצ> <ארצ> אבל לא היית בארץ בשנים האלה. עופרה <ארצ> no. ברכה הייתה אישה הגונה, שהייתה פקידה בדרג הזוטר. במשרד הפנים אם אני לא טועה, okay. בוא נגיד במושגים של צבא, נגיד היא הייתה בדרג סרן, בסדר? אולי רב סרן, אני אהיה נדיבה. ויום אחד ראש הממשלה נתניהו החליט שהוא רוצה שהיא תהיה נציבת שירות המדינה, משמע היא תהיה הרמטכ"ל, אוקיי? Okay? עכשיו אם הייתה... אנשים היית... לא מבינים נכון, איזה תפקיד רמטי זה. נכון, נכון, נכון. נגיד עכשיו היו אומרים עידן עמדי יהיה הרמטכ"ל הבא. אוקיי? בכוונה לוקחת, אפילו לא זוכרת איזה דרגה, אבל חיפשתי קצין שכולנו מכירים, וכולנו לא אוהבים. אוהבים, וכולנו מעריכים. אגב, אני אומרת את זה, יכול להיות שעופרה ברכה היא כריזמטית כמו עידן המדי, אבל לא נחשפנו לזה, בסדר? אף אחד לא שמע עליה דקה לפני. Okay. מה שלא יהיה, למרות הכריזמה של עידן המדי, אני לא חושבת ש... בוא נאמר, היינו עושים סקר מהיר, שהציבור היה אומר, כן, עידן המדי רמטכ"ל. צריך להחליף את הרמטכ"ל, אבל עידן המדי, לא, מה פתאום? גם אנשים היו הוא, סרן, או הוא... מה, אבל הוא רק מילואימניק, הוא אפילו לא בקבע, כלומר איך, בסדר? אתמול היה דיון בכנסת, כי אחרי שנתניהו רצה למנות את עפרה ברכה, וכמה זעקה, באמת, כלומר הציבור היה צריך גם על הדבר הזה להילחם, אני כבר לא זוכרת, סליחה, מי הלך, מי עתר, מי דרש, מי זה, אוקיי, ונבחר הנציב, פרופסור הרשקוביץ, שש דניאל שנים. דניאל הרשקוביץ. אוקיי, דניאל הרשקוביץ. כתוצאה מכל המהומה הזאת, קרה נס, והממשלה החליטה ב-2018, בהחלטה שהיא צריכה לקבוע נוהל, שצריך להיקבע נוהל לבחירת נציב שירות המדינה. כלומר הפיאסקו הזה לא יכול לחזור על עצמו, ולמרות ששבעים שנה ככה נבחרו ראש הממשלה אמר את מי הוא רוצה, וועדת מינויים כלשהי הייתה צריכה אה, לאשר את זה. <אח> עכשיו, מתקיים על זה דיון אתמול, היה דיון מאוד סוער אה, בממשלה ביום ראשון כי אנחנו חודשיים לפני סיום הקדנציה. זה תפקיד קריטי. מאוד. לא ברוב... סתם אמרת רמטכ"ל, אנשים ברור, לא מבינים. ברור, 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 ברור. הגיע הזמן שאנשים יבינו שזה הרמטכ"ל של השירותים הציבוריים. שאנחנו לא מקבלים שירותים בתחבורה, שאין מנכ"ל משרד החינוך שנה, זה משגע אותי. אין מנכ"ל ביטוח לאומי, יש ממלא ביטוח מקום שנתיים, למזלנו, הממלא מקום ירון השלום וצביקה כהן, הם מעולים, אז הביטוח הלאומי הוא בשמיים, אבל זה לא נורמלי. אוקיי? ועוד כל מיני דברים. הרבה דברים בלמטה של הדבר הזה. בסוף זה מגיע לשירות של כל האזרח. כלומר, המומחים לתחבורה ציבורית במשרד התחבורה, אם הם עדיין שם, או שהם קמו והלכו, כי הם התייאשו מזה ששמו אדם שהיה מנכ"ל הליכודיאדה, לנהל תקציב של 54 מיליארד שקלים, בסדר? לא... אני באמת אומרת את זה. האם הציבור מבין שלא רק תקציב... האם מישהו היה מלא בדעתו שהוא ינהל את תקציב הביטחון? מה זאת אומרת? למה... למה, למה שם ברור לנו שיהיה שם? אדם עם רקע רלוונטי וכישורים. אמי, סליחה, אני כן. מה אהיה יותר בוטה ממך. כן. יש אנשים בשירות הציבורי שמנכ"לים של משרדים, הזכרת אחד מהם, אנחנו לא היינו נותנים להם לנהל את הבית ספר של הילדים שלנו, לא היינו נותנים להם נכון. לנהל חנות, נכון. לא היינו נותנים להם לנהל... בסדר, לא, לא רוצה להיכנס למעבר לזה, רוצה לדבר, אגב, יכול להיות ש... אלעד מלכה, שאני לא מכירה אותו באופן אישי, יכול לנהל כל מיני דברים. לא, אבל זה גם לא קשור לדעות פוליטיות. כן, אתה יכול להיות מימין, אתה יכול להיות משמאל, ואתה צריך להיות אדם ראוי, עם ניסיון, נכון. עם פשן לא, לדבר, עם לא, איכולוגיה, עם וגם עם איזשהו תהליך, הכשרה שהופך נכון. אותך מוכן לאחריות הזאת, כי המשמעות שלה היא הפקקים של עוד חמש שנים, התאונות של עוד שלוש שנים, ועוד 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 דברים. אז אוקיי? רגע, חוזרת לדיון. לשאלה כן. שלך. אז דיון, קודם כל הייעוץ המשפטי במשרד רה"ם לא הכין את הדבר הזה שש שנים ועכשיו הובא איזשהו מצע על דעת היועצת המשפטית לממשלה להקים ועדת איתור ומי יהיו חבריה וכן הלאה וכן הלאה. מתקיים על זה דיון בכנסת אתמול לבקשת חברי כנסת מהאופוזיציה קארין אלהרר ויואב סגלוביץ' אם אני לא טועה ועד מהרה שמחה רוטמן שמנהל את הדיון הזה באמת הם, הם נקלעים בעצם לאיזה קרב עקיצות על ברוח הרפורמה כן כי זה הגיע בדקה ה-90, כי החברים המוצעים הם ברובם משפטנים, גם אני חושבת שזה לא נכון, אגב כל ארגוני החברה האזרחית שהיו שם לא הבינו למה למשל בוועדת איתור הזאת נציג האקדמיה יהיה מישהו שייבחר על ידי הדיקנים למשפטים. עכשיו זה באמת, זה... שאין, אין שום קשר, נכון? אין, אין שום, שום קשר, ש... אין שום קשר. עכשיו, אין שום סיבה בעוד... שהפורום החברות לא יהיה נכון. שותף לזה, וחינוך, אוקיי. Yeah. Okay. פרופסורים למינהל ציבורי, נכון, פרופסורים לכלכלה, בסדר? מה, מישהו... ברור. בסדר? ייעוץ ארגוני, משהו. העובדה שבתוך האירוע הזה, בסוף, שצריך היה לדבר בו, על איך צריך לראות את השירות הציבורי. להכיר בזה שהאופציה למנות את עפרה ברכה הייתה שערורייה. היא לא באמת בחדר. ובעצם אנחנו נמצאים בדיון שבו מסתבר שהאופן שבו מציעים היום לממשלה לבחור הוא כולו כולו ממוקד בתפקידו של רמטכ"ל השירות הציבורי כשומר סף, אוקיי? אבל זה לא תפקידו היחיד וזה לא תפקידו העיקרי בעולם נורמלי עכשיו לקחתי אותך קצת רחוק אבל זה קצת הסיפור זה לא בסדר שהייעוץ המשפטי לא טיפל בדבר הזה שש שנים זה גם לא בסדר אגב, יחסי דרג מדיני, ייעוץ משפטי, או בכלל פקידות, שגם אף אחד בממשלה לא אכפת לו מזה שאף אחד לא מיישם החלטות. כלומר, אם היה איזה מנגנון מובנה של מעקב אחרי ביצוע, כן? מה שיש זה... בכל חברה בכל, בכל עסק. אוקיי, לכן צחקתי כשאמרת בפתיח, תכנון ישראל, תוכנית עבודה, אמרתי, פעם אמרתי כזה בצחוק, שעל אגב תיאוריות קונספירציה, בקשר לממשלת ישראל וזה, אמרתי, אם מישהו יודע לתכנן, הייתי גם מאמינה שיש קונספירציה, אבל... אפשר להירגע, אף אחד לא יודע לתכנן. אני מגזימה, יש מי שיודע, אבל הבנת. אז אני חוזרת רגע לדבר הזה. האם אה, מי שכועס שמגיעים בדקה ה-90 עם כללים חדשים, והמשפטנים עם כוחם מנסים לכפות את הכללים האלה, גם קובעים שיש מניעה אה, למנות בצורה אחרת, גם מכניסים משפטנים בשפע לתוך הוועדה, האם הדבר הזה מהדהד לנו? את האלמנטים הצודקים בדיון על הרפורמה על, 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 על תפקידו של יועץ משפטי על האופן שבו צריך לפעול האם הוא עוזר לממשלה לקדם את מדיניותה או שהוא שם לה רק חסמים וכן הלאה זה מהדהד את זה האם הדבר הזה עומד בסתירה לזה שבלי הדבר הזה ובלי חברה שכל הזמן כל הזמן צריכה להשגיח וצריכה לדאוג שדברים יהיו כמו שצריך הייתה לנו נציבה שהיא רמטכ"ל שהוקפץ מתפקידו כסרן, שני הדברים האלה מתקיימים ביחד. ואין לנו פה מספיק זמן כדי לפרק את זה לכל ההיבטים עכשיו. אני אגיד עוד משהו, הרבה דברים שנטענו כ... אני, אני, יקצה, אבל... אני, אגיד... okay. אני אשלים, okay. שני דברים. אחד, הרבה פעמים השרים לא יודעים לעסוק בביצוע, לא יודעים לעסוק במעקב, ואז הם רק באים בטרוניה למה משהו לא קרה. יש לכם חלק... במיוחד למשפטנים. את דווקא בהיררכיית ניהול. לשר יש אחריות. אגב, יש לו אחריות למנכ״ל שלו. איזה מנכ״ל בחרת? האם המנכ״ל יודע לוודא עבורך שדברים שדרשת התבצעו? לפעמים הם לא מתבצעים, וזה מאוד מאוד חשוב לי להגיד, לא בגלל שמישהו רוצה לתקוע מקלות בגלגלים, אלא כי מישהו שם את ההחלטה הזאת במגירה הלא נכונה, ונזכר בה רק כעבור שש שנים. אני לא אומרת שזה מה שקרה כאן, אבל אני אומרת שהרבה דברים ששמעתי עליהם, זה לא שמישהו באמת, הוא, יש לו אג'נדה, או שהוא תוקע מקלות בגלגלים, פשוט עובד לא יעיל והמערכת לא יודעת לנהל אותו והדבר האחרון הפרדת רשויות איפה הכנסת? איפה הכנסת כגוף מפקח? תשאל היום ח"כ חדש מה הוא חושב שתפקידו בעולם מה יכניס אותו להיכל התהילה של ידיעה אה, ידיעה, ציוץ בטוויטר או כן לא יודעת כן. מה אה, או איזה הצעת חוק שאין לה שום סיכוי לעבור אבל איזה כיף שמתי הצעת חוק ועשיתי רעש או איזשהו נאום אה, מעליב במליאה אבל לשבת בוועדה ולדעת איך אני מפקח היום על המשטרה, מה אני דורש ממנה, מה אני עוקב, אחרי איזה נתונים אני עוקב, אני רגע אגיד, הסיפור הזה של שיטור היתר כלפי יוצאי אתיופיה, שעד, עד שהוא לא הגיע באמת אה, אה, לאנשי קפלן, הוא לא יצר איזה סנטימנט ציבורי אה, גדול. התיקון שהיה קשור בדבר הזה, למשל אגב מעצר של קטינים יוצאי אתיופיה, עסק בעבודה מאוד מאוד פיז, סיזיפית ובירוקרטית. של ראש מחלקת נוער במשטרה שמפקח על השלוחות בכל רחבי הארץ ודורש מהם נתונים כמה תיקים נפתחו, כמה קטינים נעצרו, כמה תיקים נסגרו וככה אתה רואה כעבור שנה וחצי ירידה של חמישים אחוז בשיטור היתר כי פתאום מתברר שפתחו תיקים סתם. שאני חייב לומר לא אם הזכרת את זה כי דיברנו על שבעה באוקטובר לא יודע אם את יודעת אבל שיעור הנופלים בקרב יוצאי אתיופיה, יודעת. גדול פי שתיים אני מהשיעור יודעת. שלהם באוכלוסייה, וגם כשבסקייה לחיילים מצטיינים, שזה גם מאוד מאוד אני מעניין. אני אה, רק לסכם את מה שאמרת, כי דיברנו על הרבה דברים. כן. אה, אז זה נכון הסיכום שלי, אולי אני קצת לוקח את זה, שבסוף אנחנו שמרנים מדי. זאת אומרת, אנחנו מצד אחד באיזה מגננה כזה, אנחנו רוצים להגן על שלטון החוק, אנחנו רוצים שתהיה הפרדת רשויות, למרות שאני מסכים איתך שהכנסת לא בטוח שהיא מבינה מה התפקיד שלה היום, mm -hmm. אבל אנחנו גם לא מספיק אומרים בוא נעשה שינויים, ואולי נציב שירות המדינה, הוא לא עושה את התפקיד שלו, סליחה, ואולי נכון. היועמ"שית לא עושה את התפקיד שלה, ואולי כן צריך לפצל את תפקיד היועמ"ש, ולא לא יקרה כלום, אולי צריך לעשות את זה. אני זאת. רגע אגיד שברגע שהמניעים והתהליכים, אני, אני רגע אגיד, אם הייתה הכרה בטעויות היה יותר קל לדון בתיקון למה בכלל הגענו לזה שצריך נוהל חדש לבחירת נציב שירות המדינה לא צריך בכלל לדבר על נציב הנוכחי ועל מצב שירות המדינה הנוכחי רק צריך להיזכר ומה הייתה האופציה ומה היה על סדר היום כשלא היה נוהל וכשלחץ ציבורי נגיד היה נרדם ולא מפעיל את עצמו זה מה שהיה אוקיי ואז איך אתה מגייס טלנט לממשלה, ואיך אתה נותן מענים לדברים שהם בחירום, ואיך אתה מבנה אה, משרתי ציבור שיודעים מה זה אתיקה, ולמה הם מחויבים, ואיך מתנהגים, ומה המשמעות של נסיעה בתפקיד ציבורי, האם מותר לך להיות בתפקיד ציבורי ולנאום נאומים פוליטיים, או להיות אה, במשימות פוליטיות, או, או כל מיני דברים, אתה יודע, או מה זה חדשנות בשירות הציבורי, או איפה היה אמור להיות משרד החינוך אחרי הקורונה, איך היינו אמורים להיות ערוכים היום לילדים שהתפזרו והיינו אמורים להיות בעולם אחר של למידה מרחוק, או של מתן תמיכה מרחוק uh, במצב החירום לא... וכן הלאה, ולצערנו, אנחנו לא. לא, ואמר פה משפט שאני מאוד מאוד מתחבר אליו, שכל עוד אתה לא מכיר בטעויות של עצמך, כל עוד אתה לא מכיר אותה, אתה כן. לא יכול לתקן. ולכן הדיון על הרפורמה, שאין בו גם את האלמנט של לבוא ולהגיד, יש קושי, ואני חושבת שכבר אמרו את זה, וזה מין קלישאה כזאת, כן, על היושרה האישית של יריב לוין, מעולם לא הסתבך בשום דבר, אבל... אין קושי בזה שמתנהל הליך נגד ראש ממשלה ובתקופה הזאת אתה רוצה לנהל רפורמה? אין קושי בזה שלראשונה יושב בממשלה שר לביטחון פנים, אה, לביטחון לאומי אה, שהורשע בכל כך הרבה עבירות וש... מעל לחמישים... כן, ושגם שעות. מבטא, מבטא כאילו גם בסוף איזשהו בוז. אגב, אני אדם, כמנהלת מחלקת חנינות לשעבר, מאוד מאוד מאמינה ברביליטציה, מאוד מאמינה בתשובה, באמת, ועשיתי ופעלתי לאורך השנים, כדי לראות אנשים שעברו עבירות חוזרים אבל לחברה. אבל זה במשפט ב... הקודם, כל עוד אתה לא מכיר בטעויות שלך. לא, אבל זה צריך להיות משהו לא חוזרת, שלא כן. מתעלם באופן גס ובוטה. אגב, שאלה כן על המשטרה, כי את מן הסתם מכירה את המשטרה מאוד, מאותו עברתם כן. שנים. מה קרה למשטרה, מה קרה למשטרת ישראל? אה, זו דווקא שאלה נהדרת. לא שהקודמות לא היו, אבל... כן. אה, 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 כי זה מתכתב בולי, מה שדיברנו עליו עכשיו. אני לא יודעת אם אתה זוכר. שאתה חי במדינה שבה היה ממלא מקום מש... מפכ"ל שנתיים, שנתיים. מי שמע דבר כזה? אין עכשיו אין למה? אין אף מדינה בעולם. לא, לא, מי מעלה על דעתו? עכשיו רגע, בוא נתרגם את זה ללמה הידרדרה המשטרה. מה קורה כששנתיים אין מפכ"ל? כל דרג הניצבים, אוקיי? נמצא בהמתנה. האם אני מתקדם? האם אני, כדאי לי להישאר? האם יש לי סיכוי? ואי עכשיו... ואיך זה משפיע על קבלת ההחלטות שלהם? ברור. עכשיו אתה מתחיל רגע לקרוץ אולי, האם אני צריך לקרוץ לשר כזה או אחר, או אם אני צריך לקרוץ במובן של האופן שבו אני מתפקד. ומעבר לזה, כשאתה נמצא בארגון שמנהל אותו אדם, שנמצא בעמדה מאוד מאוד מוחלשת, כי כשאתה ממלא מקום אחד, יש לך ציפייה טבעית לקבל את התפקיד, אז בכל זאת אתה שואל את עצמך האם אני עד הסוף ארהיב עכשיו את כל המלחמות או, או, או דווקא, מ... או דווקא לטובת הארגון אני עכשיו לא אשבור את הכלים על כל דבר ואני רגע ומהצד השני אתה רוצה לדחוף דברים מסוימים ואתה מוחלש כי אין לך את האוטוריטה אז גם אנשים עוזבים וגם אנשים המשילות שלך כממלא מקום היא חלשה יותר היכולת שלך להתוות אה, מדיניות וקו ומשמעת הולכת ונחלשת ואז מתמנה קובי שבתאי, על ידי השר אוחנה. הוא היה מינוי מפתיע. הוא אדם... אני אגיד למה. כי אני אחזור לדוגמאות מהמטכ"ל. האם אם גדלת באגף הלוגיסטיקה והיית ראש הטל, מדהים, עצם זה שאתה אלוף אומר שאתה יכול להיות רמטכ"ל? אנחנו יודעים שהתשובה היא לא. קובי שבתאי גדל במשמר הגבול, רק במשמר הגבול. לא היה אה, מפקד מחוז, לא היה אה, ראש הח"ן, לא היה באיזשהו מגוון של תפקידים שבונים אותך, בונים את הזהות המורכבת של מה זה מפכ"ל. כי מפכ"ל הוא גם אדם שצריך לעשות סדר, וגם הוא אדם שצריך לעשות חקירות, וגם צריך לדעת לתת שירות לאזרח, וגם צריך לא לפחד לפתוח בחקירות שהן לא נעימות, כן. לצערנו, כן? שזה כמובן כלפי גורמי שלטון. העובדה שאתה ממנה אדם שכל אלה שמתחתיו יודעים שאין לו את הכישורים האלה אומר שהם הולכים לו על הראש בדרכים כאלה ואחרות או עוזבים כי אתה אומר את זה לא הבן אדם שאני רוצה שינהל אותי אתה מנציח בינוניות אז אני, אני אגיד זה לא בינוניות אבל זה בסוף אתה מבין אני אומרת את זה באמת זה לא איש אגב אני גם אגיד זה גם הבלבול שנהיה פה יותר מדי בין טוהר מידות לבין הת... מה לתפקיד זה שאין לך תואר מידות בוודאי שאומר שאתה לא יכול להיות בתפקידים ציבוריים. זה שיש לך תואר מידות לא אומר שאתה מוכשר לתפקיד. זה בסדר שהמינוי הוא לא שערורייה כי אתה לא הטרדת מינית ואתה לא מושחת וכן הלאה, אחלה. האם זה אומר שזה מספיק? לא, זה לא מספיק. גם במובן הזה אגב המשפטנות קצת בלבלה פה בין דברים. נכון. אוקיי? Okay? כי פתאום כל מיני מינויים רק בגלל שהם נקיים הם ראויים. הם ראויים, אבל לא, לפעמים חסר להם המימד של הפרופסיונליות וההתאמה. אבל לתתנו, אני רוצה להגיד אפילו לעצמי, mm -hmm. נורא קל להגיד הם לא בסדר, והם לא מינו, והם, אני אומר לך שאני כועס על עצמי, שאני בכלל לא שמתי לב שאין מפכ"ל. חמור. אני חושב שאזרחי ישראל, אני אומר, אני, עליי, אנחנו לא מבינים את החשיבות של המשטרה במדינת ישראל, הרי אם לא היה רמטכ"ל <רמתקה> לצבא. כן. אין, המדינה הייתה בוערת, נכון. זה, זה באמת הממשלה היה... הממשלה הייתה נופלת על זה. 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 אין זה... שום סיבה שממשלה לא תיפול בישראל, כי אין מפכ"ל. ברור. ו... בוקר טוב. בוקר טוב. נכון. אני אבל... אומרת את זה בתור מי שהייתה אז מנכ"לית משרד המשפטים. זה באמת מדהים. זה באמת מדהים. וזה, אני חושב, אני אבל... לוקח את זה... אני חושב שאזרחי ישראל צריכים להבין את החשיבות הענקית של המשטרה. זה מוסד דרמטי לחיים שלנו, לאיכות החיים שלנו. אבל אתה מבין שלאט לאט אנחנו מקלפים את זה, שגם אזרחי ישראל לא הבינו אף פעם והיום כשאתה רואה שאין לך מספיק אנשים פרופסיונליים, אגב הכל נתמך במחקרים אנחנו פשוט לא באיזה דיון, אתה תראה כמה אנשים היום מתמודדים על תפקידים בשירות המדינה, זה צנח כולל התפקידים היוקרתיים ביותר, למשל, לעבוד באגף תקציבים. נכון, צנח. נכון, אני מכיר אישית המון בכירים okay. בשירות המדינה שעזבו, שעוזבים. ברור, ברור, ושלא מעלים על דעתם להתמודד על התפקידים הבאים. אנשים מדהימים, מדהימים, נכון? עם, עם תמותן מכל, מכל... מכל הקשת, ידע, מכל הקשת הפוליטית, מכל הקשת הזהותית, לא הפוליטית. נכון, זהותית. כי הרוב, נכון. בסדר? ושעבדו תחת ממשלות שונות, ו... נכון. ואגב, הרוב המכריע עבדו הרי תחת ממשלות נתניהו, גם אני. אז עכשיו אני חייב להביא ש זה דווקא לנושא של נשים בקבלת החלטות בציבוריות הישראלית. כן. אה, היה לנו מלחמה שמונה, שמונה חודשים מהקבינט מלחמה, היו שם אפס, אפס חברות, mm -hmm. שרות, כן. יש היום חמש שרות מתוך אף אחד לא יודע כמה שרים יש במדינה, אבל בדקתי, יש הרבה. 35 שרים, לא כולל סגני שרים, וואו. יש חמש שרות בלבד, יש רק שתי מנכ"ליות בכל משרדי הממשלה, שגם זה הם מונו השנה אחרי שהיה תקופה שאפס מנכ"לית. במשרדים שוליים. מבחינת גודל השפעה. לא מרכזיים. איפה כל הנשים בציבוריות הישראלית, איך זה שחמישים אחוז, אני לא מבין איך חמישים אחוז מהם שלמנו נשים, איך חמישים אחוז מהכנסת, אני לא מבין השאלה מבינה... היא לא חמישים אחוז, אבל השאלה היא כן, איפה הן? בואו נתחיל ככה. אני התבקשתי אה, אה, לדבר בכנס על שוויון מגדרי, שעושה דה מרקר, נגיד את זה בשקט. ביום ראשון הבא, mm -hmm. והתבקשתי לתת כותרת. הרבה פעמים כשמבקשים ממני כותרת, אני פתאום מבינה על מה אני רוצה באמת לדבר. Okay. אז החלטתי לקרוא לזה אשת חיל מי בסוגריים, לא אמצא, אוקיי? Okay? כי הרי המשפט הוא אשת חיל מי אמצא. אני אגיד שחלק ניכר מהממשלה הזאת אומרת ביום שישי אשת חיל מי אמצא, אני מקווה, אני לנשותיהם כמקובל, uh, בקידוש, שבא... okay. כן, בקידוש שבערב שבת. ולמרות זאת, באמת, Ee, באופן בוטה, ואגב נציבות, כן, שכבר התחייבה, כי אמיר לוי ומיכל אלפרין ישבו בוועדה אה, לבחירת אה, אישור אה, מינויו של מנכ״ל משרד האנרגיה, והם אמרו איך זה שאין נשים, והנציב הבטיח שהמינויים הבאים יהיו נשים, אז היו אז עוד מינויים ואין נשים. ואגב, אה, אני יכולה למשל להגיד על שר האוצר סמוטריץ', שמינה כמה וכמה מינויים חשובים בוודאי, אבל גם ראויים mm. מאוד. אבל כל המינויים היו אולי חוץ מהאחרון של הממונה על שוק ההון של גברים עם כיפה על הראש. ובאמת mm -hmm. אנשים טובים, חשוב לי להגיד את זה. אתה בסוף שואל את עצמך, אגב, נשים צעירות בממשלה, ומוכשרות, שאני עושה להן מנטורינג, או מתייעצות איתי וזה, שואלות אותי ברצינות, לא בטרוניה, יש טעם להישאר? כלומר, אני... רלוונטית לתפקיד סמנכ״ל, לא כן, תגיד זה עכשיו. זה חוסר מודעות או שזה החלטה? רגע, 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 אני רגע, בכל זאת, למרות שזו השאלה האחרונה וזה, ובעיניי השאלה הזאת זה כאילו, זה היה אמור להיות עכשיו תוכנית נפרדת, נכון. שאנחנו מקדישים רק לדבר הזה. Uh, זה לא מקרי. זה לא מקרי. זה באמת יושב קודם כל על זה שאתה מביא את מי שקרוב אליך באופן טבעי. אני אגיד בהוויה הישראלית גם הרבה פעמים זה נשים שהיו איתנו במילואים וכן הלאה, יש איזה אלמנט ספציפ סוגיות מגדריות בישראל בגלל המשמעות של שירות בצבא ומילואים ואנחנו רואים אגב כמה מילואים זה דבר משמעותי ואתה פוגש שם אדם אתה אומר זה אדם שאני רוצה להביא איתי כשיום אחד אני אצטרף. <חבר, חבר>, חבר מביא חבר. וחבר מביא חבר וכן הלאה. אצל חלק מהשרים אין מה לדבר אגב ירון השלום שהייתה אישה שהיא אישה מדהימה סמנכ״ל בביטוח לאומי עשתה תפקיד בצורה יוצאת דופן בזמן המלחמה ונפסלה בצורה משפילה בוועדת האיתור לבחירת המנכ״ל הבא ו בעיניי לא מקרי ששר מטעמו של ש"ס עוד לא היה מסוגל להכריע כשהמצב הוא פתוח כל כך הרבה זמן ויש מועמדת שהייתה מועמדת אה, טובה בטח במצב החירום הנוכחי אחד, הטבעי הולך לגברים ולדומים הטבעי יוצא מתוך הנחה אה, שזה אנשים מוכשרים יותר גם כי זה מה שאני רואה קשה לי לדמיין את מה שאני לא רואה אמיתי אין שום מודעות או מחויבות לדבר הזה, לגיוון כערך, כולל אגב ההבנה שיש דברים שמאוד מורכב, אני רגע אגיד, שר שמינה שני אנשים סופר ראויים, שיקלי, השאיר את מאיר בינג במשרד לשוויון חברתי, ומינה את אבי כהן למשרד לענייני תפוצות, ורצה, הזמין אותי כדי לשמוע, רגע יש רק שלושה אנשים בעולם שמבינים למה צריך שני משרדים שונים, לא משנה אבל, אבל אני רגע אגיד, דווקא לא דו נוח לי, דווקא נוח לי לדבר על הדבר הזה, די, די, די. Uh, ביקש שאני אבוא לדבר איתו על המהלך שעשיתי מטעמה של ממשלת נתניהו קודמת בנושא צמצום הפוליגמיה בנגב כי זה תחת המשרד שלו, באמת הקשבה ורצינות mm -hmm. ורצון ללמוד והכל וגם הוא קצת שאל אותי איך בכלל נוצרה ההידברות הזאת כי הייתה בתהליך הזה הידברות נורא נורא משמעותית גם עם, עם מנהיגות mm -hmm. בדואית שהיא דתית ו, וכן הלאה ואמרתי משהו על, ה, על הערך שהיה בשני דברים שהבאתי לתוך האירוע הזה א' את היותי אישה ועובדת מדינה ממלכתית מאוד שהדבר הזה היה בו משהו פחות מאיים אה, שהיה בו תכונות שמה לעשות אנחנו לא זהים כן שהן מבטאות יותר אולי קשב אמפתיה סבלנות, יכולת לעסוק בסוגיות מאוד מוניטימיות של נישואים ובהלכות מהסוג הזה וכדי רגע לעשות לזה הרחבה כן. בצוות היועצים שלי שתמיד היה מאוד מאוד מגוון הייתה לי יועצת, זה אגב שהיא גם עובדת סוציאלית בהכשרה שלה, גם משפטנית וגם אה, ערבייה, אוקיי? אז במקרה כשהיינו צריכים לעסוק בדבר הזה לממשלה היו כלים שמאפשרים לה דיאלוג בונה אמון עם קבוצה הכי מנוכרת כלפיה. ואמרתי ככה בחיבה לשיבות, בחיבה, אמרתי כזה ב... כן, כן. ב... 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 בצורה נעימה לשיקלי, אמרתי לו, חבל, היו לך שני משרדים, לפחות יכולת להביא אישה. אז הוא אמר, ניסיתי למצוא, לא מצאתי, לא נכנסתי איתו לתוך הדיון הזה. שתמיד זה לא יודעת, אני... יש כאלה שגם לא יטרחו להגיד ניסיתי, אוקיי? Okay? זה גם קורה, אני רוצה רגע להגיד, זה באמת נושא לשיחה אחרת. יש תופעה של... בקרב נשים שכשכבר יש את ההזדמנות הן מפחדות ולא רוצות וזה לטיפולנו מה שנקרא אנחנו עוסקות בזה עם עצמנו ועוסקים בזה בהקשרים כאלה ואחרים אין שאלה שבממשלה הזאת המצב הוא לא שהציעו לנשים ונשים לא רצו זה בכלל לא על השולחן וגם כשזה עלה על השולחן כי קמה הקול צעקה אני לא רואה את הממשלה עושה מאמצים באמת התפנו תפקידים כל הזמן אגב כולל בשני הפרויקטורים עכשיו של המנהלות איזושהי חשיבה אגב סדרה של מנכ״ליות מאוד מוערכות הלכו לעזור למשה אדרי מה זה הלכו לעזור? התגייסו לתחומים שונים אצל משה אדרי אה, לירן אבישר אה, ומיכל פרנק ודגנית אה, אה, זה בכלל לא אופציה להגיד רגע זה כבר טוב. פה אז בואו נשאיר או בואו נאפשר אפילו ברמת ה... אז אין לי תשובה ולכל אחד מהם יש לפחות אימא לחלקם יש אחות בנות גיסות, <אח> בת זוג כמובן, ווואו. ואני חושב שזה עניין של מנהיגות, וכל עוד אנחנו... וזה הוא... גם קול שחסר בחדר, יש <אח> לי רשימה <אח> של דוגמאות פה בפלאפון, על מצבים, אני אף פעם לא הייתי אישה לענייני נשים, אבל מצאתי את עצמי בדיונים שבהם שכחו. נושאים בסיסיים הייתי בדיון על הקיצור שבוע העבודה הזאת היוזמה של סילבן שלום עם חבורה של מנכ״לים צעירים ממני תכף תבין למה זה רלוונטי והייתה שם מתמטיקה אם נעבוד ארבעה ימים תשע וחצי שעות ביום או נעשה שלושה סופי שבוע ארוכים בחודש ולא משנה. ואז הייתי האדם היחיד בחדר שאמר חברים אם אתם רוצים את הדבר הזה ויש אופציה של לעבוד תשע וחצי שעות ביום אני שחזרתי מחופשת לידה אחרי שלושה חודשים איפה הייתי אמורה לשים את התינוק? אמרתי אחד כולם היו בהלם אגב לכולם היו שם ילדים קטנים אף אחד לא חשב על זה אמרתי אחד אין איפה קודם כל המערכות לא מותאמות כלומר זה הרבה יותר מאשר רק לקצר את השבוע צריך להבין את ההשלכות של זה על כל שוק העבודה אמרתי אתם תגרמו לזה שאנשים לא יחזרו מוקדם כי לא כי אין פתרונות מה עושה בדבר אחר ערכית כשמצב התחבורה הוא מחפיר כפי שהוא והנסיעה לעבודה היא לפחות שעה ביום שלא לומר חלקנו הרבה יותר אני שרציתי לחזור אחרי שלושה חודשים גם הייתי צריכה, הייתי צריכה להתפרנס וכן הלאה, אני לא אשאיר תינוק בן שלושה חודשים עשר וחצי שעות ביום גם אם תהיה מסגרת שכמובן כיום איננה. עכשיו זו דוגמה קטנה, איזוטרית, אוקיי? הצורך להקשיב ולהביא פרספקטיבות ולהביא אנשים לחוויות חיים שונות, כן? צעירים ומבוגרים וגרים בפריפריה וגרים במרכז זה המפתח לעיצוב מדיניות ציבורית מצוינת, או הכי טובה שיכולה להיות, שגם תזכה לאמון הציבור. אני מסכים מאוד, אני רואה את זה בכל מקום, גם במגזר העסקי, שאנחנו מאוד עוסקים כן. בגיוון, ואין שום סיבה שבממשלה, ואת מאוד לקחת את זה לכיוון של השירות הציבורי, עם סבבי הממשלה, כן. אבל אני כן רוצה, התחלנו את השיחה ב-7 באוקטובר, לא הגיוני בעיניי, כן. שקבינט שניהל מלחמה כל כך מסובכת, נכון. עם חטופים, נכון. עם אנשים נכון. מפונים, עם... עשרות אלפי ילדים שאין להם מסגרת. בהרבה היבטים אזרחיים, כלומר לא חייבים, חייבים להיות גנרלים מועדים מועדים כדי לשבת בקבינט. ולא הייתה אישה אחת, ואת יודעת מה, אני אגיד משהו, גם לא היה בן אדם צעיר, כי אולי את חוץ מחילי שנכנס אחר כך. כי למה? כי בסוף כשאני שומע את ראש הממשלה, שהחבר'ה בצפון שואלים אותו, רגע, מה קורה בראשון בספטמבר? והוא אומר, רגע, מה יש בראשון בספטמבר? וואו, לא שמתי לב לזה. ואז אתה מבין שאין להם כן. ילדים במסגרות. נכון. ואני רוצה לראות מנהיגות ישראלית, שקודם כל יש בה 50% נשים, כי זה החיים הישראלים, ושיש כן. חיבור למציאות, והמציאות מה לעשות לילדים. ושיש באמת, ילדים. אני אגיד, מוביליות של כל מיני סוגים של אנשים, בכל מיני שלבים של החיים, לתוך מוקדי קבלת ההחלטות. נכון. ואתה צודק, אנחנו רוצים אנשים צעירים ואנשים מנוסים. אז עכשיו ו... ממש לסיום. כן. אני מכיר אותך, <laughs> את בן אדם אופטימי. נכון. למה את אופטימית דווקא היום? <coughs> מה הסוד? Uh, because I was drawn like that, אמרה mm. ג'סיקה רביט. <laughs> uh, למי, כן, ש... למי שמכיר את הסרט הזה? אני אגיד, כן, למי כן, שמכיר את רוג'ר רביט, כן. כן. בסדר, רב. עדתי על גילי, ומי שלא מכיר זה קלאסיקה. אני רגע אגיד, אני אדם מאוד מאוד אופטימי, כי באמת, אחד זה אופי, שתיים, גדלתי בבית כזה, עם אימא מאוד אופטימית, ועם הרבה תחושת מסוגלות, ותושייה, וכל מיני דברים כאלה. אני לא יודעת להעיד על עצמי שאני אופטימית באותה עוצמה. מאז uh, השבעה באוקטובר. אני כמו רבים אחרים uh, לא ישנתי הרבה בחודשים האחרונים ואני מודאגת, אני מאוד מודאגת. אני גם מרגישה כאילו איזה חובה לעשות, uh, לפעול, uh, לתרום, uh, להצטרף, uh, לייעץ, אוקיי? Uh, וחוזר okay? חלילה. Uh, אבל אני אופטימית כי באמת, אני חוזרת לשאלה הראשונה שלך, באמת הישראלים הם, הם זן מיוחד של אנשים, הם זן מיוחד של אנשים, זה קשור לכל מיני דברים, גם לתערובת, גם לצורת החיים פה, גם אולי למזג האוויר, אני לא יודעת. יש משהו בזה שאנחנו אנשים מלאי רגש, בסדר? והרגש מוחצן ויש פחות פורמליות וכל מיני דברים כאלה. באמת היכולת להרגיש קרובים, וזה אחד הדברים הכי מרפאים. היכולת להרגיש קרוב ולהרגיש משמעותי בחברה הישראלית זה אחד הכלים הכי חשובים לפוסט טראומטיק growth אגב זה אחד המושגים החדשים שאנחנו כן. גם מביאים היום ולומדים מארצות הברית צמיחה פוסט טראומטית כלומר אני חושבת אז על הצמיחה האישית ואת אומרת יש פה גם אז צמיחה אז אני לדמית. קודם כל עם עצמי יודעת עד כמה הדברים האלה ואני גם יודעת להסתכל בגלל שאני אדם מפוכח אין לי איזה ציפייה לאושר, אתה יודע, כי מושג ארטילאי, אני מסוגלת להסתכל על דברים פעם ביום ולראות שינוי לטובה <מת> או לראות הקלה או לראות משהו ולהאמין בדבר הזה וגם להאמין באנשים שאכפת להם. באמת זאת מדינה שמלאה באנשים שאכפת להם, זה לא מובן מאליו, גם כשהאכפת להם אגב, לא מכוון לדברים שחשובים לי או לדברים שמקדמים את הצרכים שלי. יש משהו בנכונות הזאת? Uh, להילחם, לרצות, להילחם על שלך. מדהים. Uh, מה את מאחלת לנו? שלא נהיה אדישים. שלא נהיה אדישים. הזמינו אותי uh, לדבר בקבוצת תלפיות, הם הקדישו <קדישו> יום ליציאה מהאדישות. שזה מקסים, זה מדהים בעיניי, וזה לגמרי דרך חיים. אני, אדישות זה דבר שמוציא אותי מדעתי. לא להיות אדישים, וגם לא לפחד מלהגיד, אני, מה שאני יודע לתרום זה, זה כזה קטן. כל מה שיש לך לתת, יש תמיד מישהו שהוא צעד אחד מאחוריך, הוא צריך אותך, גם כשאתה בן 20. יש מישהו שהוא, יש משהו קטן שהוא לא יודע לעשות, אתה יודע לתת לו את זה. מדהים יש בדבר הזה כוח? אמי, אז אני, יאללה, שלא נהיה אדישים, ושנעשה ושניצור. המון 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 תודה על השיחה המעוררת השראה באמת, אז הרבה תודה לך. גם חזקה לי את האופטימיות, כי זה אתה, עידן. יאללה, איזה כיף. זה סוד החיבור בינינו. נכון. אז תודה רבה לך, תודה רבה למורן פרארו על התחקיר, לכל צוות ישראל היום, ונתראה בפרק הבא.